הידעתם שכלנית הגיעה למקום הראשון בתחרות שהשתתפו בה כל הפרחים שצומחים במדינה שלנו? היא זכתה לתואר הפרח הלאומי של ישראל. למקום השני הגיעה רקפת, ולמקום השלישי אירוס הארגמן. את הפריחה של כלניות אפשר לראות בכל רחבי הארץ שלנו. והצבע הכי נפוץ שלהם הוא אדום. באזורים עשירים במים, כמו בצפון, ישנן כלניות בצבעים נוספים, כמו לבן, ורוד, כחול וסגול. כלנית היא פרח מוגן ואסור לקטוף אותה. פעם מטיילים נהגו לקטוף כלניות רבות, וזה פגע בהם כל כך עד שכמעט נעלמו מן העולם. כיום, כשכלנית מוגדרת כפרח מוגן, אנחנו יכולים להמשיך וליהנות מהפריחה שלה. הידעתם שלא רק בישראל אוהבים כלניות? אומנים רבים מכל רחבי העולם התפעלו כל כך מיופייה המיוחד של כלנית, שהם ציירו אותה בתמונות שלהם. קלוד מונה, הצייר הצרפתי המפורסם, וגם פייר אוגוסט רנואר הצרפתי צייר כלניות, ועוד אומנים נוספים. תראו את הציורים. ועכשיו כשראיתם את התמונות היפות, נסו להיזכר באיזה צבעים הופיעו כלניות בציורים של האומנים. הצלחתם? בשנת 1945 המשורר נתן אלתרמן ומלחין משה וילנסקי כתבו שיר כלניות. נתן אלתרמן המשורר כתב מילים לשיר, ומלחין משה וילנסקי חיבר לחן, מנגינה. כלניות זהו שיר ישראלי מאוד ידוע. ביצעה אותו זמרת שושנה דמארי. הקשיבו רגע לפזמון של השיר. כלניות, כלניות, כלניות הדמדמות הצפוניות, כלניות, כלניות, כלניות מטורללות, ילניות. הביצוע ששמעתם עכשיו היה בליווי תזמורת. תודה על הצפייה, ואל תשכחו לשמור על פרחי הבר כשאתם יוצאים לטיול. שלום לכולם, ראיתם את הסרטון על כלנית? אני מקווה שאהבתם אותו. עכשיו אנחנו נשחק במשחק תורי תורכם. איך עושים את זה? אני אדגים. אם אני עושה סימן תורי, רק אני עושה תנועות. אם אני עושה לכם סימן תורכם, אתם חוזרים על התנועה שעשיתי קודם. רק אם אני עושה תנועה ביחד, אנחנו נעשה תנועה ביחד, גם אני וגם אתם. בואו נתאמן. יהיו לנו מספר תנועות. תנועה ראשונה, תנועה של ניצנים. ניצנים של כלניות. התנועה הנוספת תהיה תנועה של כלניות שפורחות וצומחות. ותנועה האחרונה תהיה תנועה של כלניות רוקדות. בואו ננסה לעשות את זה. תורי. תורי. תורכם. יופי. עכשיו בואו ננסה לעשות את זה עם המוזיקה. אתם מוכנים?
איזה יופי, אני מקווה שנהניתם מאוד מהמוזיקה.